הוא לא יכול להדליק. הסבר שני לשיעורה. צריך שיהיה שמן מספיק לדלוק מהשקיעה, ממצאת הכוכבים, הזמן שתכרה רגל מן הכביש. כלומר חצי שעה. צריך שמן חצי שעה. אבל נכון להדליק ב-12 בלילה, בתנאי שיש שמן חצי שעה. לפי השיטה הראשונה, לא. אני חייב להדליק בחצי שעה אחרי צאת הכוכבים. אז יוצא שלפי שיטה אחת אפשר להדליק מאוחר, לפי שיטה שנייה לא. אבל כתבו הראשונים שכל זה כשהיו מדליקים בחוץ. אז יש גדר תכרה רגל מן השוק. אבל עכשיו שמדליקים בפנים אפשר להדליק גם יותר מאוחר. כל זמן שבני ביתו ערים. בני ביתו זה לפחות אחד. אבל גם זה רק לכתחילה. דיעבד, גם אם בני ביתו לא ערים. ומה יעשה רווק בודד? או אישה רווקה, או אישה אלמנה, או אישה גרושה, אז היא לא תדליק. אז לכתחילה צריך להדליק שבני ביתו פחות אחד ער, כדי שיהיה פרסום הנס. אבל אם זה לא מסתדר, אפשר גם אחר כך. סיכום. מי שמדליק בפנים, יש לו כל הלילה. מי שמדליק בחוץ, יש לו חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. אז יוצא שהאברך הזה, תלוי איפה הוא מדליק. אם הוא מדליק בפנים, הוא יכול ללמוד רגיל לעוד עד 6, להגיע הביתה 7-8, ואז להדליק. אם הוא מדליק בחוץ, אז הוא צריך להגיע בזמן. אלא אם כן, הוא גר במקום שאנשים לא קלה הרגל מבחוץ וכל כך מוקדם. יש רבנים אמרו, בני ברק 9, זה קראתי לפני 30 שנה. עכשיו זה ודאי 10, 11, עיר הקודש תל אביב, עיר ללא הפסקה. אז לא אמרתי שאפשר להדליק שם ב-4 בבוקר, אבל תלוי במציאות. זאת אומרת, אם יש עוברים ושבים, אפשר גם, זה כולה, להדליק בחוץ. קושיה. יש גם בזה חומרה. כי אם אני צריך להדליק מצאת הכוכבים עד שתכרה רגל מן השוק לשיעורה, אני צריך בתל אביב שיעור שמן לשש שעות. כי כתוב לשיעורה. ואנחנו פוסקים את שני התירוצים. גם לשיעורה, גם דאי לא ידליק, לא ידליק. אז זה כתוב הפוסקים, שעכשיו, שאנשים הולכים, חוזרים, סוגרים חנויות, מי סוגר חנות בעיר ב-5? 6, 7, 8 לפעמים. אז צריך הרבה יותר שמן, כלומר נרות הרבה יותר ארוכים. נחזור לאברך. עוד ש... לאברך. אם הוא מדליק בפנים, הוא יכול להגיע מאוחר. אם הוא מדליק בחוץ, תלוי אם הוא גר בעיר או בכפר קטן שאין אף אחד. וכיוון שזו מצווה גדולה ללמוד תורה, ולא הצליח אנטיוכוס לעשור, אין הגיוניון ללמוד בחנוכה פחות מיום אחר. אבל אם הוא רוצה להדליק בחוץ, מה עדיף להדליק, בפנים או בחוץ? בגמרא כתוב בחוץ. אחר כך, בשעת הסכנה, הגויים יעשו צרות בפנים. אבל עכשיו אין סכנה. אז למה מדליקים בפנים? זה כבר הראשונים שאלו. גם בזמן הראשונים,
לא כל הראשונים איפה שגרו הייתה סכנה. יש שגרו בארצות טובות. וגם אלה שגרו בארצות רעות, גרו בגטו. אז לא הייתה שם סכנה. אמרו, טוב, כבר תקנו בפנים. אפשר בפנים. קשיא. מה זה תקנו בפנים? לא עקרו את הדין. לא כתוב בגמרא. ועכשיו שהתעוררה סכנה, כבר לא מליקים בחוץ, מליקים בפנים. כתוב בשעת הסכנה. יש סכנה, אין סכנה. לא ביארו. כיוון שבגלל הסכנה, אם יש סכנה, תקנו שאפשר להדליק בפנים, אז כבר אפשר גם מסיבות אחרות להדליק בפנים. כגון שקר לו, הוא מצונן, הוא חולה, יש לו חנוכיה מכסף, פחד שגנבו ממנו, וכן הלאה וכן הלאה. יכול להיות עוד סיבות. לכן אנחנו רואים שיש יהודים ירא שמיים מדליקים בחוץ, בירושלים הרבה, יהודים ירא שמיים מדליקים בפנים, בבני ברק הרבה, רבינו הרב ציודה היה מדליק בפנים, אני לא טועה, כן, בפנים, היה מדליק בפנים, זה בסדר גמור להדליק בפנים. וכיוון, יש אחד הפוסק אמר, אסור להדליק בחוץ, כי חכמים אמרו להדליק בפנים, חייבים להדליק בפנים. זה כבר חידוש יותר מדי חריף. כיוון שאפשר בפנים, אפשר בחוץ, אברך מתלבט, מה, לקצר את הלימוד ולהדליק בחוץ, או להאריך לימוד רגיל ולהדליק בפנים, עדיף להדליק בפנים. אלא אם כן, הוא רוצה להדליק מוקדם, בגלל אשתו והילדים, והילדים אחר כך הולכים לישון, זה נימוק אחר, זה כבר לא נימוק הלכתי. זה גם הלכתי, אבל לא נימוק הלכתי של נרות חנוכה. הילדים הולכים לישון בשבע, אז הוא רוצה להדליק בשש. זה שיקול אחר. ובכל השנה, כל השנה הוא לא מדליק. מה הוא לא ידליק? הילדים לא יהיו בהדלקה. זה חשבון אחר. אגב, גם החשבון הזה מתהפך. הוא רוצה להדליק בחמש. אשתו אומרת לו, אני עובדת עד שבע וחצי. חכה לי. אבל אני רוצה להדליק בחוץ. חכה לה, ידליק בפנים, לא יקרה כלום. מה? נתפסי את הדלקת הנרון. היא לא מפסיקה, מפסיקה. מן הדין, זה... עזוב מן הדין, אני יודע. היא רוצה להיות בדלקת הנרות. אז תדליק בפנים, ותחכה לה. עד כאן, אברך. כן? כן, אמרתי, אפשר אם אתה גר בעיר, שיש הרבה אנשים ברחוב. אז יש אמרו, לא, למה ביטול תורה? ילך הביתה, ידליק נרות חנוכה, וישב וילמד. על זה נאמר, טוב, זאת אומרת, אמרנו, במרוקו היו אומרים, וליטאים היו אומרים, מה זה, זה לא הולך. אלא אם כן אתה גר בתל אביב. עדיף לגור בתל אביב, עיר הקודש. מאשר לגור באלי. איפה זה אלי בכלל? יש מה זה? מתנחלים, מה? בשמונה ויש עוברים ושבים. הדין הפשוט הוא ש... הדין הדגמרה פשוט להדליק בחוץ. אבל אתה רואה שיש הרבה אנשים גדולים וצדיקים שמדליקים בפנים. כי הם תופסים שהגמרא תקנה תקנה ב' שאפשר להדליק בפנים, ומאז יש עדיפות בפנים, אין עדיפות בפנים בחוץ. אחרי זמן אתה חושד שתלמידי חכמים מדליקים בפנים, ופה אין סכנה, אין כלום. טוב, מה דין תלמיד? תלמיד שידליק בזמן ויחזור ללימוד. אבל צריך לחזור ללימוד. אין שום סיבה הגיונית
טוב, שרים כאן, מה אסור, כן. אחר כך עוד שיר אחד, לא זוכר מה. עוד שיר אחד, כן. עוד שני שירים, טוב, שני שירים. אוכלים סופגניה, טוב, עוד סופגניה. די. אחר כך צריך לשבת וללמוד בשקידה. הם אומרים, זה כבר הגזמה. אין שום סיבה הגיונית. שרים, מדליקים נרות, יושבים ולומדים. מה להתבטל, מה זה פה? אנטיוכוס? טוב, גמרנו עם התלמידים ואברך ותלמיד. הדלקה ברחוב חנוכיה גדולה כמו חנוכיה של חב"ד מברך. אין דין להדליק חנוכיה ברחוב. יש חנוכיה בבית, יש חנוכיה בבית הכנסת. אף על פי שחנוכיה בית הכנסת, זה לא כתוב בגמרא. זה תקנה מאוחרת. יש אומרים משום פרסום הנס, יש אומרים מסכנים אין להם בית, בבית הכנסת. אבל, אז יש דנים באירועים, אירועה. יש שלוש שיטות. מדליקים? לא מדליקים. מדליקים אם התפללו מנחה ערבית. אם התפללו מנחה ערבית, זה כמו בית כנסת, כנסת זמני, טוב, או מנחה ערבית. יש אומרים לא מדליקים, זה לא בית, זה לא בית כנסת, מה זה אירוע? אירוע זה חתונה, מסיבה, וכו'. יש אומרים מדליקים, פרסום הנס. מה לי פרסום הנס בית כנסת, מה לי פרסום הנס? אבל זה חידוש גדול, זה נמצא באחרונים, אבל זה חידוש גדול. קל וחומר שהחנוכיה הגדולה של חב"ד זה אפילו לא אירוע. אמנם זה פרסום הנס, אבל זה כבר חידוש גדול מאוד לברך על הדבר הזה. לשים בלי ברכה? אין בעיה, אפשר למלא כל הארץ חנוכיות. אבל לברך זה חידוש. באשר לאירוע, גם זה חידוש גדול לברך. גם אם יש מנחה ערבית זה חידוש, אבל זה חידוש בינוני. אבל טוב, זה נרות חב"ד. יש עניין להיות חצי שעה, אין חובה, אבל יש עניין, והרבה היו יושבים, האדרת כותב, אני יושב שם, ושר זמירות, ואומר דברי תורה, ומתלהב, מתרגש, אבל אין חובה. אפשר לצאת מן הבית, אבל זה בעיה אחרת, וזה שריפות תמיד. בחנוכה, אדם מדליק נרות חנוכה, הולך, ונופל חפץ, נופל וילון, נופל ספר, דף אף, תמיד יש שריפות. אז תעשה טובה, אל תצא מן הבית, חכה שיתום הזמן ותכבה את הנרות וזהו. אמרנו, מתי להדליק באמצע הסדר? אמרנו, באמצע הסדר אחרי סדר צהריים. עדיף, אם זה לא גורם ביטול תורה, באמצע הסדר, גורם ביטול תורה. אפשר אחר כך. כן. בדנון כמו לפני שנה. ומה ענית לפני שנה? כמו לפני שנה. ומלווה, כמו לפני שנה. אני זוכר בעל פה כל הפנימיות, כמו לפני שנה. תשאל את המבוגרים ממך. אני לא זוכר. אם אפשר להדליק בחוץ, צריך להדליק בחוץ, ברחוב. זה מחלוקת רש"י תוספות, בית, חצר, חוץ. אז תוספות אומרים פתח החוץ לחצר. תוספות אומרים פתח החצר לבפנים. נוסף לכך יש אומרים שהחצר שלנו זה לא חצר. חצר זה פעם היה חצר, כמו שכתוב, מבא קמא, עושים כביסה, עכשיו זה לא חצר, זה סתם מעבר, זה כלום. אז אם זה כלום, אז זה לא מפתח הבית לחצר, כי זה לא מפתח החוץ לחצר, אלא מפתח החצר לבית, כי זה סתם פרוזדור. אז לכן, הכי טוב זה ברחוב, בחוץ. אם זה בעיה בגזרה, מפתח לחצר לדירה, ואפשר גם להדליק בפנים. כן. הרב אמר שהשיעור שדיבר אלינו מנסה
כן. לא, תראה, אי אפשר לומר שעוברים פה 8 שעות. משעות מסוימות, הנוכחות מדלדלת. טוב. קודם כל, עוברים פה רק ערבים. זה מחלוקת. האם יש פרסום הנס לגויים או אין פרסום הנס לגויים. אבל להדליק בחוץ בכפר התימנים. אני יודע, יש גם יהודים בפנים שנוכחים. הדקה ברחוב חודק חב"ד. האם יש עניין לאכול מוצרים מלאים בשמן בחנוכה? הרי זה לא בריא. כתוב שבת חשמונאי נתנה לו, זה מובא ברן, גם ברמ"א, בת החשמונאי נתנה לו מאכלי גבינה, אז הוא נרדם, חתכה לו את הראש, אז אתה רואה שזה לא בריא. הוכחה שזה לא בריא. קודם זה היה מאכלי גבינה, וזה לא היה שמן. וגם, מה שזה לא בריא, זה נכון. אבל אם אדם אוכל פעם בשנה, או 8 פעמים בשנה, לא להגזים, לא יקרה לו כלום. יש אומרים, לא, כיוון שבחנוכה זה מצווה, אז זה בריא. א', זה לא מצווה, ב', השמן לא מכיר את הפסק הזה, הוא אמרץ, אמרץ. מה נעשה? הוא לא למד בישיבה, הוא לא יודע. ברחוב, מוצרים, על כל פנים לא חייבים לאכול סופגניות, לא חייבים לאכול כלום. אין אפילו מצוות סעודת מצווה בחנוכה. כי חנוכה זה חג רוחני, ופורים זה חג גשמי, כמו שכתוב. איפה כתוב ב-18 של חנוכה פורים? משיב הרוח ומוריד הגשם. משיב הרוח זה חנוכה, מוריד הגשם זה פורים. זה לא הפשט, אבל זה יפה. טוב. אם אומרים שרב תשבחות, זה סעודת מצווה. ויש חולקים עליו. אומרים, אז כל סעודה, נגיד, שירות ותשבחות, וזה סעודת מצווה. אבל הוא אמר ככה, אז ודאי אפשר לסמוך עליו, שאומרים שירות ותשבחות, זה סעודת מצווה. ואז מה נפקא מינה? אבל, תלמיד חכם שלא אוכל אלא מסעודת מצווה. טוב, כן. ספרדי, רק אחד מדליק, ואחרים מקשיבים. אז אם יש כמה ספרדים באותו חדר, רק אחד מדליק. אם יש 3 אשכנזים וספרדי, הוא רוצה להדליק, הוא צריך להדליק ראשון. כי אם האשכנזי כבר הדליק, הוא לא יכול להדליק. ואם הם רוצים להדליק קודם, מכות, זה שלא יפריעו. אבל אם לא, הוא לא שייך. אם זה שמן של הישיבה, לא צריך לשלם פרוטות. כמו שהישיבה נותנת סטייקים ויטריות, היא גם נותנת נרות. כן. אם? בפתח של הכניסה של דנון. נכון, זה אותו דבר. זה אם אשכנזים, ספרדי אחד מדליק שם, ספרדי אחר לא יכול להדליק. אבל אחד יכול להדליק בחוץ, אחד יכול להדליק בפנים. טוב, חנוכה שמח. אתם רואים מה זה תורה שבעל פה? בגמרא, עמוד אחד. ובראשונים ובפוסקים,
דפים על גבי דפים, טונות של דפים ושל שאלות, וזה לא נגמר. וזה כתוב, היה פח אחד קטן, ונדליק מזה ויפח קטן. מלא מלא בירורים ולימודים בלי סוף. טוב.